לא מעט זמן אתה מנדנד לי שנצא לקמפינג, אני טיפה מפונקת ובעיקר חוששת מחרקים ולכן מסרבת לעניין הזה, אבל עכשיו כששמעתי על הדבר, המיזם המקסים הזה, יש סיכוי שנצא לקמפינג. שלום רויטל טולדו. בוקר טוב. את בעלת חברת קמפ קינג? נכון. שזה אומר מה, אני רוצה לצאת 5 כוכבים של קמפינג. בעל, ואתם מביאים לי אותו לשם? נכון, אנחנו בעצם מקימים מתחמי קמפינג בחופים שמורשים לקמפינג כמובן. כשאנחנו מקימים משפחת מעוז וילנאי רוצה לנסוע לכנרת, מה עליה לעשות? מה עליה לעשות? בסך הכל לקבוע תאריך, להגיד באיזה אזור וכמה אנשים מדובר. האיש עכשיו שהאנשים שבונים זה אתם או זה המשפחה? זה צוות ההקמה שלנו. צוות ההקמה שלכם מגיע? נכון, צוות ההקמה שלנו מגיע. מראים איזושהי תסככה שאתם יכולים לראות לפניכם, סככה מאוד מאוד גדולה. כשמתחת לסככה אנחנו בעצם מקימים אוהלים לפי גודל המשפחה, זאת אומרת, זה יכול להיות אוהל משפחתי, זה יכול להיות אוהל זוגי, כל האוהלים הם מפנקים, גבוהים, לאוהלים האלה מגיעים... יש שאתם באים לסדר את החדר? אז זהו, שאנחנו הרבה יותר גמישים מכל האחרים, נורא חשוב לנו שאנשים יגיעו בזמן שנוח להם, וכמובן גם יעזבו בזמן שנוח להם כדי באמת למצות את החוויה. כמו שאתם רואים, יש מיטות ומזרנים באוהלים, יש אפשרות ללול קמפינג, אנחנו מספקים ציוד למטבח, שזה בעצם גזייה, מנגל, גחלים. מדהים, זה רק מנטרל את החוויה הזאת של האוהל שמתמוטט עליך באמצע הלילה. ומנטרל את חוויית הבנייה ביחד המשפחתית. מה תשובתך לזה? למה להרוס לנו את הדבר היחידי שחשבנו שהוא שווה בקמפינג? אנחנו נשמח להביא לך את כל הציוד ותוכל להקים אותו בעצמך. אני לא אוכל, אבל אני עדיין רוצה את השאלה. אנחנו נשמח לעשות את זה. יש הרבה אנשים שכל עניין הסחיבה וההקמה, זה מה שמונע מהם בעצם לצאת הגברת שישת פה לידי, זה מה שמונע מהם לצאת. נכון, אז אתם תוכלו להגיע בסך הכל עם בגדים, עם הציוד האישי שלכם ואוכל, וכמובן הרבה מאוד מים. ומצב רוח טוב, וליהנות מחוויה באמת מיוחדת ושונה. כמה זה עולה? זהו בדיוק. כמה זה עולה? חלונות? לא, אני אומרת משהו אחר. אגב, אתם יכולים לראות מקלחת שדה ושירותי שדה כדי באמת להעצים את החוויה האלה. באמת, המטרה שלנו זה שאנשים ייהנו מהמתחם ולא יצטרכו לעבור. בוא נדבר על הכנרת. זה המקום הקלאסי להקמת אוהל, בכנרת? גם, כן. כמה זה עולה שאני אבקש מכם, בואו תהיו ביום שישי בצהריים בכנרת, אני מתחיל את הסוף של שבוע השלישי. אנחנו יכולים לסגור, זה אומר שביום שישי אתם בכנרת? לא, אני שואל ברצינות עכשיו, כאילו. הממוצע נע בין 120 ל-150 שקלים לאדם, תלוי באזור, כשהמתחם הוא מתחם ל4 אנשים, שכמובן כל הציוד נכלל במחיר הזה, זה לא מתומחר. מה, ללילה? נכון. ללילה. אז בואו עכשיו למשפחה, זה יוצא... בין 500 ל-700 שקלים. אוקיי, שאם אתה קונה אוהל אגב בפעם אחת, זה אוהל עולה 500 שקלים, אבל יש לך אותו לעוד פעמים. פה זה ואז אתה גם מאזן אותו ונדרש לשאת אותו, זה לא מסתכם באוהל הקניות לקמפינג. לא, גם יש שם מיטות. יש כאן מיטות, יש כאן מזרנים, יש כאן מקלחת, אנחנו דואגים למים, חשוב לנו באמת להשאיר לכל משפחה איזושהי חוויה, אז אם יש ילדים בוגרים, אז משחק משפחתי שככה יעצים את החוויה המשפחתית. אני מתחילה להשתכנע, ארוחת בוקר, אפשר, אגב, יש אנשים שבאמת בוחרים בסוגי נופש מסוג אחר, כמו ימי הולדת, מסיבות רווקות, ואז אנחנו, נכון, גם מסייעים להם במציאת קייטרינג מתאים, או אתם עושים בניסון של צימר ולגמור את הסיפור וזהו? לא, אני שואל, אם כבר הם עושים הכל. זו חוויה שונה, זו חוויה שונה גאית. לא, אני חסיד של זה, אני עשיתי את זה לפני המון שנים, זה היה לילה לא פשוט, אבל הייתה חוויה. עשיתי לבד, יש כאן תנאים באמת משודרגים, כדי שהחוויה תהיה גם חוויה מפנקת. זאת הסיבה שאנחנו נקראים קמפ קינג, כי המטרה זה תבואו באמת קינג ותהנה מאיזושהי חוויה בלי כל המאמץ שלפני. אתם עושים לחבר'ה ברוטשילד? לא. אני נורא רוצה שאלות ואתה כל הזמן עוצר אותי. כן. מה הייתה השאלה? לא, שאלה. עכשיו שכחתי את השאלה. אתה מבין? טוב, לא נורא. אני יודעת מה רציתי לשאול. אמרת שזה רק במקומות מורשים. נכון. איפה בעיקר בארץ ועד כמה זה צפוף? זה בחופים ושמורות. בכל חוף או שמורה יש מקומות שמוגדרים לקמפינג. זאת אומרת, הם לא פוגעים באנשים שמגיעים סך הכל לכמה שעות לים. זה מתחמים מופרדים, ובכל חוף יש חלק מהחופים ומהשמורות שיש בהם מגבלות מסוימות. בשמורות טבע, לדוגמה, אנחנו לא נביא גנרטור. אנחנו מאוד חשוב לנו לא לפגוע בטבע. אז יש לכם מפרט כזה באתר? יש מקומות מומלצים באתר שלנו, ואנחנו כמובן, בהתאם לדרישה הספציפית והאזור שאת מבקשת, אנחנו נגדיר איזה דברים לא נוכל להביא כדי לא לפגוע בטבע.
קמפינג נשמע לי יופי. להתכונן, אתה יכול לשאול שאלה אחת לסיום, כן? תגידי, כל העניין של העלות של הכניסה לחוף, זה עליכם או זה על ה... לא, זה לא נכלל. אגב, למי שיש מנויים של שמורות הטבע, יכול להיכנס בהנחות נהדרות. אוקיי. זהו? כן, אני לא חושב כמה זה עולה הדבר הזה, זה מגיע לזה 700-800 שקל. זה עדיין יותר זול, שמענו קודם מברובינסקי. יותר זול מכל דבר אחר כאן בארץ. יפה, נשמע לי מצוין. תודה רבה רויטל טולדו. תודה לכם.